פרט שהיא רופאת ילדים. היא חלמה להתחתן ולהביא ילדים רבים לעולם, אבל אלוהים רצה אותה כמקודשת במסדר הבנדיקטיני ולהמשיך את משימתה כרופאה בעולם. יהודה נתקל בסירוב המשפחה, במיוחד על ידי אביה. במשך שנים שמרה פרצ'י את יהודה בסוד ליבה, אבל עכשיו הוא סוף סוף נחשף כדרך של קדושתה. In the world, but to live a very hidden life, to live discreetly, to live secretly, but yet to be his... זה לחיות בעולם, זה לחיות חיים נסתרים מאוד. עם שיקול דעת, ובדרך זו להיות הכלי החבוי של אלוהים בעולם. כשהתחלתי להבחין בייעוד זה, גליתי את הרוחניות של מוסדות חילוניים, או חילוניים מקודשים, שבהם אנו מקודשים לאלוהים לחלוטין, ובאותו זמן חיים בעולם בצורה מיוחדת כשמרים בעולם. זה לחיות בליבו של אלוהים ובליבו של העולם. אהבתי את סגנון החיים הזה והרגשתי בבית. To the people of God, the person of God, to live with the heart of God in the heart of the world. And I loved it, and it felt like home. ב-22 ביולי במנזר לטרון הצטרפה פרצ'י למשפחה הבנדיקטינית, כשהיא נדרה את נדר הצניעות על פי המסדר. זהו רגע היסטורי, כי עד כה סוג זה של קידוש לאדם חילוני לא היה קיים במסדר הבנדיקטיני. הטקס נערך בקפלת המנזר ונוהל על ידי אב המנזר של לטרון, רנה הסקווט. טקס פשוט שבו ביקשה פרצ'י את רחמי האל על כניסתה למשפחה הבנדיקטינית כבתולה מקודשת הממשיכה את שליחותה בעולם. היא קיבלה את ספר החוקים של בנדיקטוס הקדוש ומסרה את בקשתה בכתב וקיבלה האייקון של הבשורה, סמל להסכמתה של מרים הבתולה לקבל את תוכניתו של אלוהים. Dans ces différents instituts séculiers qui existent aux États-Unis, elle n'a pas pu vraiment se reconnaître dans la spiritualité. Et c'est là que, toujours conduit par l'Esprit Saint... במוסדות החילוניים השונים בארצות הברית, היא לא יכלה לזהות את עצמה. בהדרכת רוח הקודש, תמיד חשבנו שאולי המסדר הצצרציאני שלנו, המשפחה הצצרציאנית שלנו, יכולה לקבל בברכה אדם מקודש שנמצא איתנו בקהילה רוחנית. אולי הרוח דוחפת אותנו לקבל בברכה אנשים מקודשים שחיים בעולם, אך שומרים על הרוחניות הצצרציאנית. זה דרש הבחנה רבה. qui sont consacrés dans le monde mais avec en gardant la spiritualité cistercienne et ça demandait aussi beaucoup de discernement. פרצ'י משווה את יהודה לשולי גלימתו של ישוע, שהנגיעה בה הספיקה לריפוי האישה שסבלה מדימום. קצה גלימה קטן ונסתר, אך היה בשירות רחמיו של האל. And what made the tassel so effective is that the tassel was always tethered to Christ. מה הפך את קצה הגלימה לכל כך יעיל? העובדה שהוא תמיד היה מאוחד עם המשיח. הוא תמיד היה קשור למשיח ובו בזמן היה חופשי ללכת לאן שהרוח לקחה אותו. ואמרתי לעצמי, זה מה שאני רוצה להיות. אני רוצה להיות שולי גלימתו של המשיח. אני רוצה להיות מאוחדת איתו וחופשייה בעולם. אני רוצה להיות הקצה הזה. אני רוצה להיות קטנה ונסתרת. אני לא מפסיקה ללמוד כל יום. Hidden and preferably stylish. And so with, and every day I am learning. I am learning.